חלילי בועט, יואו, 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 יואו! אני ענן חלילי, בן 19, משחק בכנף ימין. התחלתי במחלקת הנוער מטרום א' עד עכשיו. אני שמח להיות במכבי חיפה. הייתי אוהד שרוף של מכבי חיפה מגיל קטן. אני גדלתי בשכונת קריית אליעזר, זה קרוב לאצטדיון של הפעם. והייתי שומע, אומרים יש, זה שאנחנו מובילים. הייתי משחק באולם של זהב, וליד קריית אליעזר יש מגרש כזה קטן עם חברים וזה. הייתי גם מתאמן שם, אבל הם העלו אותי מגיל קטן, אני ואח שלי הקטן. היינו מתאמנים בשיזף למעלה, 4 אימונים בשבוע בבוקר לפני בית ספר, עושים אימון ב6. זה כמו הבית שלך פה, אה? כן. פה עבדתי לפני בית ספר ב6 בבוקר, הייתי עולה מלמטה עד לפה עם הציוד על הגב, ב6 בבוקר עושה אימון, לפעמים לבד. הייתי מסיים, מתקלח, ישר לבית ספר. ומה זה הגומיות האלה? הם אומרות, ספרו לך משהו? כן, אני עובד פה על הרבה כוח מתפרץ, על הרבה מהירות, הנה, אפילו זאת, קראתי אותה. כן, אתה קראת אותה? יש לי מאמן היה בשם בני הרשקוביץ. התחלתי בתור שוער, ואז הייתי עובר שחקנים. הוא אמר יש בו משהו שחקן כזה, חלוץ. הוא לא שוער או חלוץ. מאז אבא שלי אמר לי, אתה חלוץ, אתה לא שחקן. התחלתי לבכות בכי של החיים, אני אומר לך. רצית להיות שוער? רציתי שוער. למזלי, הנה. חיפה שוב יצא למתפרצת, ענן חלילי, שימו לב מה הוא עושה. חלילי מתקדם, הולך על נידף, עטיה, עם החיצון אל הרשת, איזה גול גדול. מה, ליבי. מחלקת הנוער נתנו לי את הביטחון, נתנו לי את הפוש, שעבדו איתי הרבה בצוות, חיבקו אותי, נתנו לי את ההזדמנויות, עבדו איתי הרבה על קר הדשא ועל השיחות וידאו והרבה אימונים אישיים לבד, וזה עזר לי הרבה. שחקן שגדל במחלקת הנוער, שסומן במחלקת הנוער כבר לפני 3.5 שנים וקיבל את כל המעטפת המקצועית ששחקנים צריכים לקבל כדי לעשות ולהגיע לקבוצה הבוגרת שלנו. אני יכול להגיד שההתקדמות שלו בהרבה מובנים הייתה צפויה, אולי במובנים מסוימים מהירה מהצפוי, אבל בהחלט צפויה. למעשה מחבר ביחד את כל המטרות של מחלקת הנוער, שבגדול זה לייצר סביבה של מצוינות שמאפשרת לשחקני כדורגל בעלי פוטנציאל להגיע למימוש פוטנציאל, וענן הוא בהחלט דוגמה טובה לזה, והוא לא היחידי. כשהכדור מגיע כמובן לזיבן שוט, יהיה את הפס לעומק שלו, איזה מהירות, אף שחקן הגנה לא יכול לצאת על הפועל באר שבע, ואנחנו חשבנו שהוא מחפש למי למסור ומדביק לחיבורים. גול גדול של ענן חלילי. העונה אנחנו חווים מעין חילופי משמרות. בעונה הקודמת עזבו לאירופה גם אבו פני, גם נטע לביא, גם עופרי ארד, גם רז מאיר, ונכנסו הרבה שחקנים חדשים, יוצא מחלקת הנוער. זו דינמיקה שהיא מאוד טובה ומאוד בריאה למועדון. האיש שהשפיע עליי הכי הרבה זה מסיידגו. הוא כבר משנה שעברה מכיר אותי טוב מאוד, עבדתי כל אימון קשה, הייתי בא גם לפני אימונים עובד, והוא היה רואה אותי גם, ושמח שנתן לי את ההזדמנות. וזאת מונדיאליטו, מקום שלישי בעולם. טורף, לא? כן, ברור. מה זה? זה הישג ענק. זה עולה, מי מגיע? הכדור נלקח ומתאר. יש! זה קורה! פעם נוספת! דקה 97! ענן חלילי! אני לא מרגש אותי כלום, חוץ מענן חלילי. חלום. ראינו את האנשים שהיו ערים עד 2 בבוקר, עד 2-3 לפנות בוקר, ואני רוצה להגיד תודה לכולם שתמכו בנו, ראו אותנו, שמח ששימחנו אותם. זה אלוף האלופים? כן. עוד בכורה. בגול. בגול? נגד? בית"ר. עכשיו לחלילי, חלילי מת להבקיע.
מבקיע, וחלילי מבקיע, ענן חלילי! וואו, רגע מרגש מאוד, הופעת בכורה, בסמי עופר, גול, מדהים. זה חלום עבורי, חלום שהתגשם, ואני השקעתי מגיל קטן כדי להגיע לרמות האלה, ואני רוצה לשאוף עוד ועוד.